שלום לכולם, היום אנחנו צוללים לתוך טקסט עתיק, אבל כזה שמציע, תאמינו או לא, תובנות פסיכולוגיות סופר מודרניות. נדבר על הצלחה, על הכרת תודה, וגם איך מתמודדים כשהכל נראה ממש קשה. אז כדי להיכנס לעניין, בואו נתחיל עם שאלה. דמיינו רגע שהגענו סוף סוף ליעד חשוב. מה הדבר הראשון שעושים? התשובה, לפי המקור שלנו, היא אולי לא מה שחשבתם. היא קשורה לטקס עתיק שנקרא הבעת בחירים. אוקיי, אז החלק הראשון שלנו עוסק באידיאל הזה, בפסיכולוגיה של הביקורים. ופה תראו, אנחנו נתקלים ברעיון שהוא קצת הפוך על הפוך. הרגע שהעסקנו משהו, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לתת אותו. וזה מוביל אותנו לשאלה שהיא באמת לב העניין, למה לתת במתנה את ההצלחה הראשונה? זה הולך נגד כל אינסטינקט, נכון? עבדנו כל כך קשה בשביל משהו, והדבר הראשון שאומרים לנו זה, לוותר עליו? מה ההיגיון פה? אז זה בדיוק העניין. הטקס הזה בעצם מציב בפנינו שתי גישות לחיים, שתי תפיסות עולם, ואנחנו מכירים אותן מהסיפור המפורסם על קין והבל. מצד אחד יש את הבל, הנותן, הוא נותן מהדבר הראשון, מהכי טוב שלו. זו גישה שמכירה בזה שיש משהו גדול ממני. ומצד שני יש את קין, הוא שומר את הטוב לעצמו, ומה שנשאר זה מה שהוא נותן. המסר פה הוא אדיר, היכולת הזו לתת מההתחלה היא בעצם המפתח לחיבור, לתחושת שייכות. אוקיי, ואם זה לא היה מספיק מפתיע, קבלו את הטוויסט הבא. הטקסט דורש ממישהו, גם אם המשפחה שלו נגיד גרה פה כבר 500 שנה, לבוא ולהכריז, היום אני הגעתי לארץ. היום. למה? זה פשוט גאוני. זו תרופה נגד שעננות, נגד לקחת דברים כמובן מאליו. זה כמו להכריח את עצמנו להרגיש כל יום מחדש את ההתלהבות של היום הראשון. טוב, אז אם חשבנו שהרעיון של לתת את ההצלחה הראשונה הוא מפתיע, החלק הבא לוקח את זה לשלב אחר לגמרי. עכשיו הטקסט מציג לנו סוג של וידוי, אבל, שימו לב, זה לא וידוי על חטאים, זה וידוי על מעשים טובים. כן, קוראים לזה וידוי מעשרות, והמטרה שלו היא כל כך חמה. לכולנו יש נטייה טבעית, אתם יודעים, להתמקד במה שלא בסדר, בטעויות שלנו, בכישלונות, והווידוי הזה הוא תרגיל אקטיבי בדיוק נגד זה. הוא אומר, עצור רגע, בוא תכיר בכל רם, גם בצדדים הטובים שלך. זה מונע מאיתנו ליפול לתפיסה עצמית שלילית. אז איך זה אמור לעבוד? כלומר, מה המנגנון הפסיכולוגי פה? הפסוק מתהילים נותן לנו את הרמז. טעמו וראו כי טוב היי. כשאנחנו מודים במעשים הטובים שלנו, זה כאילו אנחנו תואמים אותם, חווים אותם מחדש. והטעם הטוב הזה, מה הוא עושה? הוא פותח את התיאבון לעוד. זה מנגנון קלאסי של חיזוק חיובי, שפשוט גורם לנו לרצות להמשיך בדרך הטובה. ועכשיו האווירה משתנה, לגמרי. אנחנו עוזבים את הברכות, את האידיאלים, ומגיעים לחלק הכי קשה, הכי דרמטי בטקסט. לחלק שמדבר לא על הברכות, אלא על הכללות. וזה כמובן מעלה מיד שאלה מאוד מתבקשת. למה? למה האזהרות, הכללות, כל כך ארוכות, כל כך מפורטות, בזמן שהברכות, ההבטחות הטובות הן די קצרות? יש פה היגיון עמוק. אולי הטוב הוא פשוט, הוא ברור מאליו, אבל הרוע, הדרכים שבהם דברים יכולים להשתבש, הן אינסופיות. הפירוט הזה נועד לזעזע, להמחיש את ההשלכות בצורה שאי אפשר להתעלם ממנה. וכדי להבין עד כמה המילים האלה טעונות, עד כמה יש להן משקל היסטורי, המקור שלנו מביא סיפור. סיפור אמיתי ומצמרר. חייל ורמאכט, אנחנו בחזית הרוסית, במלחמה. הוא חלק מיחידה ששורפת בית כנסת, ומתוך ספר התורה שעולה באש, הוא חותך חתיכת קלף קטנה, כדי שתשמש לו כיסוי לתעודת הזהות שלו. עוברות עשרות שנים, אותו חייל כבר על ערש דווי, והוא מבקש מבן שלו בקשה אחרונה, להחזיר את פיסת הקלף הזאת. הבן מגיע לישראל, מוצא את האנשים הנכונים, ושואל, מה כתוב פה על פיסת הקלף הקטנטנה הזאת שאבא שלי נסע איתו כל החיים? והתשובה, מצמררת. על פיסת הקלף היה כתוב הפסוק מתוך פרשת הכללות, ונשארתם במתי מעט. אותה כללה עתיקה, בת אלפי שנים, הפכה לעדות שקטה שנמצאת בכיס של מי שלקח חלק בהגשמתה. אין דרך חזקה מזו להמחיש את כוחן של המילים. אבל, וזה אבל גדול, אחרי השיא הדרמטי והקשה הזה, הטקסט לא משאיר אותנו שם, בתוך הייאוש. הוא מציע פתרון, הוא מציע דרך החוצה, הוא מציע את חוכמת המבט הרחב. אז איך משיגים את המבט הרחב הזה? הטקסט מציג לנו דואליות. הוא מדבר על שני מקומות, שכם וחברון. שכם מסמלת את הגוף, את העולם הפיזי, החומרי, מקום שיש בו פוטנציאל אדיר גם לברכה וגם לכללה. ומולה, חברון, שמסמלת את הנשמה, את הרוחניות, והמסר הוא שהחיים שלנו,
כל הזמן נעים בין שני הכתבים האלה. וכל זה מתנקז לדברי הסיכום של משה. בסוף הדרך הוא אומר לעם משהו שהוא בעצם שיעור ענק בפרספקטיבה. הוא אומר להם, עברתם כל כך הרבה, ורק עכשיו, אחרי 40 שנה, אתם מתחילים להבין באמת. המסר פה הוא כל כך חשוב. הבנה עמוקה, פרספקטיבה אמיתית על החיים, היא לא משהו שמגיע ברגע. זה לוקח זמן, לפעמים זה לוקח 40 שנה. והלקח העתיק הזה על פרספקטיבה אולי הדבר הכי רלוונטי שאפשר לקחת איתנו היום, וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת אחרונה למחשבה. מה בחיים שלנו היום נראה כמו משבר מוחלט? ואיך אולי נראה את זה אחרת לגמרי בעוד 40 שנה? תודה רבה שהייתם איתנו.